יכולים רגע לדבר? על מה אתה רוצה לדבר? עלינו. איזה חתיך. אתה יודע שהם בפתוחה. נבהלת? יודעת איך קינאתי בכם? גם אני קינאתי בך קצת. בהיריון? כן. פתאום כל מה שמעניין את כולם זה תינוקות? אתה יודע מה, אין לי שום בעיה עם זה. אני לא רוצה ילדים. זה לא אני. אולי משהו מבחינתי השתנה. זאת בדיוק הבעיה, אתה השתנית. מה אתה רוצה? אני חושב שאני צריך לעזוב אותו. כמה זמן הייתם ביחד? 15 שנה. אחרי תקופה בטח כזאת ארוכה, אז כולם מגיעים לאיזה הסכם לפתוח, אה? דן הציל אותך. מה תעשה בלעדיו? תחזור להיות מה? לחיות איך? מעל מה אתה מתנתק היא בהיריון? מהמשפחה שלך? ואני מבין שזהו, עכשיו הגיע תורי, נכון? אני פשוט לא יכול להמשיך לחיות ככה יותר. פחד. ממה?